גדוד אתגר, מחנה בשטח במחנה, הכל נראה כה מעולה, החניכים משוגעים, את הצוות טוב, המקלחות כה רטובות, יש כאן אחלה של בנות, המטבח זוכה ראשון, חוצנים יש פה המון, קופר מחומצן, מימי מחומצן, עודד מחומצן, וגמור מחומצן, לילוש גם קטן, כולם פה כבר בפנן, המחנה של שבט על, עושה פה בלגון, תן לי איזה פלקסל, טורצ'ן אורנטרוך, אורנטרוך, גדוד אתגר, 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 אנחנו פה ברבק! גדוד אתגר, הכי טובים, יום הישרדות לוקחים, וכל הפרסים זוכים. גדוד אתגר, באים מאוחדים, אנחנו פה שורדים, קופאים עד שמתים! מעט הסולטן הכינה, מוקסר לכולם, והשער דומינו, הוא מפיל פה את כולם. מתקנים פנימיים, הם אנשים שיעים, והחזות המתאימה נראית פשוט נפלאה, יום הישרדות כולו צהוב, זה עושה לי כל כך טוב. הם תותחים אחד אחד, יחידו מאוחד, נזרוק כל המילים, מקום ראשון תמיד זוכים, פסטיבל ושירית הנגות שלנו כמובן. פוחטון, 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 שבט על בגדוד אתגר, גדוד אתגר, יום הישרדות ראשון, טירוף יש בעיניים, גדוד אתגר.